כמה שזה מגיע לי. אני ויקטור, וברוכים הבאים לתוכנית שלי, איפה הנשמה שלכם? נמצא איתנו אומן צעיר, מבטיח ואפילו די חטיף, קוראים לו גדי רונן. איפה מחיאות כפיים שלך? החדש שלך, ששמו? חם ביפו. חם ביפו, וכתבת אותו בהשראת מה? היה לי חם ביפו. הוא היה ביפו והיה לו חם? אתה לא פה לבד, אתה פה עם אורי, גדי וגדי, כן, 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 איפה הנשמה שלכם? חם ביפו, חם על יפת ורחוב שישי, חתולים הם חוגגים פה על האבנים, מי שלא עבר סלקציה כאן הוא בא לרקוד, כמה שהיא לא נתנה לי רק רציתי איך כל פעם היא בוערת, איך היא לא שקטה, בסמלה המצוירת היא הסתובבה, ועכשיו לזמן ארוך שוב לא אראה אותה, לא אראה אותה. כשהקיץ ייגמר אתה תהיה סחוט, לך תביט לעצמך בעיניים בכנות, על סמטת המזלות עוד יום של צילומים, צועקים עוברי האורח איזה זוג יונים, הם יורדים אל הנמל לתפוס את השקיעה, יש להם את המסגרת חסרה תמונה, היא הייתה רוצה שככה יזכרו אותה, שערה נזרק ברוח, מפרשים בסמלתה. חם ביפו, חם על יפת, קפוץ אל הסלט, כל